אז מה כך חברים ואורחים בהם, לא תוצאו, שי גם, ועושים ביקורת ללא ספוילרים לפרק השני של What If שעלה היום. שנייה רגע לפני שנתחיל, אני חייב לכם הסבר קטן למה לא העליתי כל השבוע. פשוט השבוע הזה לא היה לי זמן כמעט בכלל, ואם כן היה לי זמן אז החלטתי לקחת את הזמן שהיה לי ולעשות לכם סרטון. גם מיום שישי, אולי ביום שני יעלה סרטון, אולי, לא מבטיח, אבל שבוע הבא לא יעלה סרטון כי אני נוסע לאילת. אז מקווים שאת הפינה הזאת הסברתי לכם. אוקיי, אז בוא נדבר על הפרק השני של What If. אוקיי, אני אתחיל ולומר שבוא נתחיל קודם כל בלהשוות אותו לפרק הראשון. לפרק הראשון, למי שזוכר, נתתי 6. פרגנתי לפרק הראשון, לא יודע מה עבר עליי, פרגנתי לפרק הראשון, כי היה לו רעיון טוב, הביצוע פחות. פה, בגלל שכבר מציתי את הרעיון הזה, אז פחות התלהבתי. אוקיי, בוא נתחיל ונדבר על הדבר הזה. דבר ראשון, הבעיה הראשונה שהייתה לי עם הפרק זה שהוא מרגיש כמו סרט שדוחסים לתוכו יותר מדי עלילה, יותר מדי. עכשיו, הבעיה השנייה שלי שיש יותר מדי איסטר אגס, ואני אסביר את עצמי. מרוול יודעים שהמעריצים שלהם אוהבים איסטר אגס, כן, הם אוהבים וגם אני אוהב. אבל שזה בכמות כזאת מוגזמת, שכל הפרק, כל הסדרה הזאת בנויה על איסטר אגס, אוקיי? ויש יותר מדי. עכשיו, הדבר הבא זה בחירת נבל לא נכונה. ספוילר קטן, מגלים את זה בחמש דקות הראשונות, אבל ספוילר קטן, טאנוס בפרק. הרי אם החלטתם להשתמש בטאנוס, אז טוב, אני לא אגיד את זה, אבל כאילו... בקיצור, בחירת נבל לא נכונה, לא אגיד לכם מי אבל, מחשש לספוילרים, אבל בחירת נבל לא נכונה. מה שהכי לא אהבתי זה את הצגת הדמויות האחרות. אני לא אדבר על טאנוס, אני לא אדבר עליו מחשש לספוילרים, אבל שמת דרקס, שהוא כזה כאילו, מה קורה אחי, וזה, וזה ממש לא דרקס. ממש לא דרקס. וגם מה שאני עוד יותר שונא בסדרה הזאת, שגם כן שהיא ממש לילדים, ושכל פרק הם מסיימים אותו בכזה סוג של פיק, אבל הם לא באמת ממשיכים אותו, אז למה כאילו, תנו לי לסיים, עזבו אותי. אז כן, הטיעון הסופי שאני נותן לפרק השני של What If הוא 5.5. לצערי אני מאוד רציתי לאהוב אותה, אבל היא פשוט לא טובה. יאללה פעם בלייק סאב וכל זה, יאללה פעם ביי.